אנחנו נתחיל במצגת שלנו היום. אנחנו מדברים על מנויי שחל ועל תחזוקת הלב והגוף נפש שלנו, דווקא עכשיו, דווקא בזמן המלחמה, יותר מתמיד. אז כמו שאתם רואים, יש כאן בשקף הראשון ציור של ילדה, ציור נאיבי. זה ציור של ילדה שציירה אותו במלחמת לבנון לפני 17 שנה, מהירורי ליבה, ואנחנו נחזור לציור הזה. מה שאתם רואים זה כמובן הלב, כדור הארץ וידיים שלובות, אנחנו עוד נדבר על זה. אז במקום שאין אנשים השתדל להיות איש, אמר הלל הזקן במסכת אבות פרק ב' משנה ה', ובתמונה אנחנו רואים את בוגי יעלון, שמתנדב בימים אלה בקיבוצי הדרום, בעוטף עזה, או מה שנקרא בנגב המערבי, בקטיף ובמשקים, בהיעדר ידיים עובדות, הוא עוסק בקטיף עגבניות. ובהחלט זה מרמז על מה שאנחנו עוד הולכים לדבר, בקשר לבריאות הלב שלנו, על התנדבות ועל להיות העצמי הגבוה שלנו, ולהיות הראשון ש... עושה משהו בלי ממש לבדוק או לחכות שיקראו לו, במובן הטוב של המילה בלי לבדוק, פשוט ללכת, פשוט להתייצב, לחפש. במקום שאין סדר, אנחנו נשתדל להיות אלה שהולכים ועושים, גם אם לא קוראים לנו ולא זימנו אותנו בצורה מסודרת. אוקיי, אנחנו כולנו יודעים מה קרה פה לפני שבועיים ויום. אנחנו התעוררנו בשעה פלוס מינוס 6:30, יש כאלה שהתעוררו לפני, יש כאלה שכמובן התעוררו אחרי, לתוך איום, הישר לתוך איום קיומי קיצוני. והאיום הזה, ברגע שהתחלנו להבין אותו, זה לא קרה בבת אחת, זה משהו שהעדויות הלכו ונערמו, אבל אפשר להגיד שכבר, מי שהתעורר כבר אחרי דקות, הבין שאנחנו במתקפת פתע, ומיד זה עבר לגוף, מתקפת הפתע עברה מיד לגוף שלנו. הגוף והנפש מיד ספגו את מלוא האסון וההפתעה והעוצמה של האירוע הקולוסלי הזה, הישר לגוף והישר לנפש. מה קורה במוח בזמן הזה? ממש באופן סימולטני קוראים בו במהירות עצומה. כמה דברים במקביל. מצד אחד עולות תחושות, ועם דגש על המילה תחושות, כי זה עדיין לא רגשות, וזה עדיין לא מחשבות, וזה עדיין לא התנהגויות. עולות תחושות, זה משהו מאוד מאוד ראשוני, משהו ברמה ממש החושית, בלי מילים, זה לא ורבלי. תחושות של הלם, תחושות של בהלה, של בלבול, של דיסאוריינטציה, אימה, זוועה, זעם, חוסר אונים, אלם באלף, השפלה, ברגע שמבינים מה בעצם קורה, חוסר אונים, כאב, קריסה, מבוכה. כל אלה עולים בבת אחת, אבל באמת בצורה של תחושות, בצורה מאוד אינטואיטיבית, בהמיספירה הימנית של המוח, ללא מילים, כן? בצורה לא ורבלית. וממש באותו זמן, ממש באותו רגע, תחושות שיורדות ונופלות בבת אחת, הן תחושה של ממשות ומציאותיות, אנחנו מרגישים לא מציאותיים, אנחנו מרגישים שמשהו לא ממשי קורה, זה לא ממשי, זה לא יכול להיות, זאת בטח חזיה או חלום רע או סיוט, אנחנו ממש לא בטוחים שזה ממשי, כמובן תחושת שליטה על מה שקורה, תחושת שלמות, פתאום אין שלמות, אין הרמוניה, אין מסגרת, תחושת מוגנות, תחושת מציאות, תחושת היגיון, תחושת ודאות, תחושת בית, תחושת צדק, תחושת מסוגלות, כל אלה יורדים בבת אחת, תחושה של בחירה וחופש, תחושה של אוריינטציה, התמצאות בחיים, במרחב, בכיוונים אפילו, במקום שאני נמצא, תחושה של אמון, תחושה של גבול, תחושה של קביעות ורצף וצדק, תחושה של מקלט ותחושה של אמת, אפילו לא ברור מה אמת ומה שקר,
מה נכון ומה לא נכון, מה דמיון ומה מציאות, איזה עובדות הן עובדות ואיזה עובדות הן רק פייק או מחשבות או ספקולציות. הכל בעצם, כל מה שחשבנו והרגשנו וידענו, מתבלבל, נסדק, אפילו קורס אפשר להגיד. ברגע שהדברים האלה קורים לנו, שהתעוררנו בעצם משנת לילה, ואפילו עוד לא הייתה לנו את ההתמקמות בתוך היום והיממה שלנו, הסטרס הזה עדיין לא מתורגם לרגשות ולמעשים, אבל מתישהו הוא מתחיל להיות מתורגם לרגשות ולמעשים, ולכל קודם כל, לכל התחושות האינטואיטיביות שהיו לנו קודם, מתחילים להצטרף הצפה בגלל שזה מתחיל, התחושות מתחילות להתערבל ביחד עם רגשות ועם מחשבות שקודם לא היו, פשוט לא היו. אנחנו לגמרי היינו בהתחלה במצב של קלט חושי, ואז מתחילים להצטרף, להתערבל ולהתערבב, כאב, אבל, יגון, דאגה, כעס, ייאוש, זעם, פחד, בעוצמה לא פחות גדולה. אנשים אומרים שהתחושה הייתה שהקיבולת, המיכל של המוח שלהם, לא מצליח להחזיק את הבליל הזה של התחושות, הרגשות והמחשבות שהציפו אותו בבת אחת. השיר מאוד יפה שכתבה טלי ורסנו, היא כתבה, כשאני טובעת, אין לי צורך שתתארו לי את המים, לא את צבעם, לא את עומקם, הרי אני חשה אותם עד צווארי. יש לי רק בקשה, אל תחדלו לרגע מלתאר לי איך נראית היבשה. אבל אנשים הרגישו שבשעות הראשונות לא היה מישהו שיתאר להם את היבשה, פשוט לא היה מישהו הזה. הייתה להם רק תחושה של מערבולת, הצפה, מים שמכסים את ראשם, צונמי, בלי שמישהו יתאר להם את היבשה. עוד ועוד עובדות, עוד ועוד כאוס, עוד ועוד חזיונות ואיומים שהצטרפו, והם לא ידעו, לא ידענו איך לעשות איזשהו סדר בדברים האלה, איך לברור את המוץ מהתבן ואת הנכון מהלא נכון. אנחנו בכל מקרה התחלנו לנסות איכשהו להבין מכל זה מה באמת קורה. אבל בפער שנוצר, בדיסוננס שנוצר בין השמועות או בין השידורים בטלוויזיה או בין הטלפונים ובין התמונות ובין הסרטונים ובין החברים, נוצר מין פער, מין וקום, מין ריק גדול, שהסכנה הייתה שהוא התמלא בדברים מאוד דיספונקציונליים ומאיימים, ואנחנו בעניין הזה מדברים על תחושה של קוהרנטיות. מה זה תחושה של קוהרנטיות? קוהרנטיות היא הדבר הראשון שנפגע במצבים כאלה. קוהרנטיות היא תחושה בסיסית בחיי האדם, בחוויה האנושית, בחוויית הקיום, בחוויה של העצמי, שאני חווה בחיי מרגע לרגע, מיום ליום, מלילה ליום, משינה ליקיצה. אז תחושת הקוהרנטיות, ה-sense of coherence, כמו שאומרים, מה זה ולשם מה זה? אנחנו רוב החיים שלנו חיים בלי מודעות לזה שמה שמחזיק אותנו מרגע לרגע זה בעצם תחושת קוהרנטיות. לתחושת קוהרנטיות אין ממש תרגום קולע בשפה העברית, יש כאלה שקוראים לזה נהירות, שהדברים נהירים, אבל זה ממש לא קולע ולא פוגע ולא מכיל את כל התחושה הזאת, זה בעצם חוויה שמלווה אותנו כאמור בשוכבנו ובקומנו, וזו תחושה שלמהלך החיים שלי יש איזה רצף, איזה חוקיות, איזושהי תכלית, איזה זרימה טבעית, יש הסבר, יש היגיון פנימי וחיצוני. זה להיות על ציר הזמן ברצף, בצורה מסודרת, במסגרת מסוימת, עם תבוניות, דבר מביא לדבר, יש כללים,
יש סבירות, סליחה, והחלקים מסתדרים במקומם בפאזל של החיים. התחושה היא גם על ציר הזמן, כלומר מה שהיה הוא שיהיה פחות או יותר, הדברים ניתנים להבנה, לצפייה, לתכנון, לשליטה, לארגון, מה שעשיתי אתמול ישמש לי היום וגם יכוון אותי ויוביל אותי למחר, ומה שהשארתי בסלון אני אמצא כשאני אקום בבוקר וכדומה. הדבר הזה בהחלט חיוני להישרדות שלנו ולשלמות הנפשית והפיזית שלנו, כי המוח עובד כל הזמן מבחינה הישרדותית, לא רק משחר האנושות אלא בעצם מאז שהיו יצורים בעולם, על התרמה בתת, על צפייה וציפייה מרגע לרגע של מה שהולך לקרות, של המראה והשמע וההתרחשות של מה שקורה לי מרגע לרגע. וככה אנחנו בעצם מנהלים את היומיום שלנו, את החיים שלנו, את המוח שלנו. אבל מה קרה בשבת, חג סוכות, שמחת תורה? מה קרה, גם אם באופן מאוד זמני, לתחושת הקוהרנטיות הזאת שלנו? תחושת הקוהרנטיות שלנו, תחושת המציאות, קרסה. אמנם זמנית, אבל היא קרסה. הנחות היסוד שלנו, הקרקע, הבסיס של החיים, הפיגומים של הנחות היסוד שלנו, של האמונות, של ההשערות, של הידיעות שלנו על החיים שלנו, קרסו. גם הבית, הוא פתאום, ביתי ומבצרי, הוא פתאום לא היה נראה משהו, כמשהו שאני יכולה להתבצר בו. אני לא בהכרח יכולה להרגיש בו בטוחה, אני לא בעורף, כן, שהבית, המקלט, הממד, הרחוב, העיר, הקריה, הכפר, הקהילה, היא המקום שאני מרגישה בו מעוגנת ויחסית בטוחה, הפך פתאום להיות עין הסערה ושדה קרב. נוצר לנו כאמור במוח מן וקום, מתוך הדיסוננס הזה, מתוך הפער הזה, בין התמונות שאתם רואים פה, משפחות בחג משחקות, יושבות בחוץ, מנפגשות, אוכלות, זה מה שחשבנו שיהיה לנו בשמחת תורה בשבת, בשבעה באוקטובר, חג שני של סוכות, ככה בסוף החגים, והפער הבאמת בלתי נתפס בין מה שזה פה, שישב לנו במוח כתוצר של תחושת הקוהרנטיות, לבין מה שקרה בפועל, הוא זה שערער אותנו. אנחנו בעצם חווינו מתקפה, לא רק מתקפה של האויב על ישראל ועל כל מה שהכרנו וידענו לפני כן, ועל בני אדם ועל נשים, גברים וטף, אלא במקביל כל אחד, גם אם הוא היה במרכז של המרכז של הגוש דן או השרון או מקומות שהרגישו לכאורה לא מאוימים פיזית, אבל הלב של כולנו חווה מתקפה בזמן אמת. עכשיו כשאנחנו אומרים לב, האם אני מתכוונת ללב במובן הרגשי, הרוחני, במובן הזהות שלי, במובן איך נאמר את זה, הרוחניות, ההתפתחות שלי, שאר הרוח שלי, השיעור קומה שלי? לא, אני דווקא מתכוונת ללב הביולוגי, למשאבה שלנו, ללב האמיתי ברגע זה, אני מתכוונת לזה. איך האיום שאנחנו חווינו מתקשר בכלל ללב? וזה, אם אפשר במאמר מוסגר, לדבר רגע על הקשר המסתורי והבלתי פתור עדיין בין גוף לנפש. כל הדואליות הזאת שנקראת גוף ונפש בנפרד, אומרים שהיא מלאכותית. אנחנו בעצם ישות אחת שבה מה שאנחנו מרגישים כשאר רוח ונפש, זה בעצם תוצר של תהליכי גוף ביולוגיים, ולהפך, תהליכי גוף הביולוגיים הם בעצם תוצר, תכתיב ונתמכים על ידי הנפש, ככה שההפרדה ביניהם היא מלאכותית. אבל בכל זאת, למען ההפשטה של
וההסבר של מה שקרה לנו, ואיך שהלב שלנו הפיזיולוגי קשור לזה, אנחנו יודעים שמישהו אמר לנו, או שמענו אזעקה, או שמענו ברדיו, או בטלוויזיה, זאת אומרת, וראינו מראות, ראינו צילום, אני לא מדברת על זוועות, אני מדברת על מראות, והדבר הזה נקלט קודם כל כאמור בקלט חושי, קודם כל זה מתחיל מעברי החישה, עיניים, אוזניים בעיקר, וברגע שאנחנו קלטנו את זה בחושים כאמור, או עדיין בלי תרגום למסקנות, הסקים, שיפוטים, המלצות, מחשבות, זה כבר עבר אלינו לגוף דרך איבר, בעיקר דרך איבר מאוד ספציפי, שנקרא בעצם בלוטה או בלוטות, שתי בלוטות, בלוטות יותר את הכליה. יש לנו שתי כליות, ימנית ושמאלית, ועל כל אחת מהן יושבת בלוטה, שהיא, אתם רואים אותה, אתם רואים, אני מקווה את, את הגוף של הדמות שנמצאת פה, ואתם רואים כמה שהכליות לא בעצם רחוקות מאוד מהלב, הן קריטיות בפעילות שלהם, בעניין הזה שלנו, בהכנסת הגוף למצב חירום, למצב דריכות, למצב fight or flight, למצב של הצלה והישרדות. וזה מתוך כל כך הרבה מיליוני שנות אבולוציה. אז אנחנו לא יודעים איך, החוליה הזאת המסתורית של איך המוח שהתעורר וראה פתאום או שמע פתאום אזעקה או ידיעה ברדיו או דיווח מהטלוויזיה, אמר אותו מוח שראה וקלט בחושים, נתן פקודה לבלוטות יותר את הכליה, ייכנסו מיד לפעולה, מיד אבל, כלומר זה במהירות האור, זה באמת בשברירי שברירי שניות. עכשיו, שוב, זה לא ברור איך בדיוק הדבר הזה קורה, כי כשאנחנו מרגישים שזה קורה, זה כבר קרה בעצם. אין לנו תחושה של חוליית מעבר. יש בין המדענים ויכוח כזה של מה הביצה ומה התרנגולת. האם אני בורחת כי אני פוחדת, או שאני פוחדת כי אני בורחת? וזה לא ברור. ייתכן שאנחנו בורחים עוד לפני שאנחנו פוחדים. אז הדבר הזה בכל מקרה עובד נפלא, והוא מתחיל לשחרר לגוף שלנו, לעשות סדרה עצומה של פעילויות, ממש פעולות, ממש מפעל שלם של הישרדות, מפעל מרתק של הישרדות, שאומנם מקבל פקודה מהמוח go, אבל הבלוטות עצמן ולא המוח הן שמתחילות להפריש את החומרים שאנחנו זקוקים להם כדי להידרך למצב חירום של סכנה קיומית נתפסת, בין אם היא נפשית ובין אם היא פיזית. זה כאילו שבלוטת יותר את הכליה קוראת את הנפש שלנו. אז היא מיד מתחילה להזרים לדם הורמוני דחק, קורטיזול ואדרנלין. יש עוד הורמונים, אנחנו מדברים עכשיו על סטרס, אנחנו מדברים בעיקר על על ההורמונים האלה, שהורמוני הסטרס, והקורטיזול בעיקר, אנחנו נתרכז בו, הוא ההורמון שיוצר את הדחק ואת העקה בעברית, או את הסטרס זה עקה בעברית, שימו לב כמה זה דומה למועקה, אבל זה לא מועקה, זה עקה, וזה סטרס שזה הצד הלא נעים והסובל של הדריכות, בעוד שהאדרנלין הוא כאילו יותר הצד הפחות סובל, היותר מוכן, היותר נכון, היותר מתבטא ומבטא. עשו מחקר פעם וראו שחיילים בזמן קרב שישבו בטנק, יש את אלה שיושבים על צריח, יש את אלה שיושבים בפנים, ובדקו את הסרום, מצאו בסרום של הדם שלהם, אלה שהיו בפנים, לא ידעו מה קורה, היו לגמרי מנותקים ממה שקורה בחוץ, בלי שום רמז, בכוונה עשו את זה, וראו שאצלם זה היה סטרס, וזה התבטא בשיעור הרבה יותר גבוה באופן מובהק של קורטיזול בדם.
לעומת זאת החיילים שישבו מעל, ישבו על הצריח, ישבו וראו הכל וניהלו את הטנק מלמעלה, אצלם היה הרבה יותר אדרנלין. מה קרה לנו בשבת? גם וגם, גם וגם. מה התפקיד של המערכת הזאת של fight or flight, שבלוטת האדרנל מתחילה, בלוטות האדרנל השתיים, מתחילות להזרים בדם את החומרים החיוניים להישרדותנו, ולא רק את זה, הן עושות עוד דברים, אבל הם, ביוכימית, מה שהן עושות, הן מתחילות במפעל של הגברת מתח השרירים, האצת הדופק, עלייה בלחץ הדם, תגבור חמצן לריאות, חידוד המחשבה, חידוד הראייה, פירוק שומנים וחלבונים וגיוס סוכר לשרירים שיהיה זמין לפעולה. הדבר הזה קורה נורא מהר ומתוכנן להימשך זמן קצר, דקות, לכל היותר שעות. מה קורה לנו אבל עכשיו במלחמה? מה קורה לנו בתקופה האחרונה של 14-15 יום? אגב, לא לכולנו וכמובן לא באותה מידה, כל אחד והמערכת הפסיכופיזית שלו, אבל אנשים מדווחים שהם עדיין בסטרס גדול, הם עדיין עם כמות גדולה מאוד של קורטיזול בדם. וזה בעצם לא כדרך הטבע, כי הטבע מתכנן את זה לזמנים ממש ממש קצרים וקצובים, ואחר כך הוא רוצה שאנחנו נשמיע צפירת הרגעה, לא רק הזעקה, הוא רוצה שהמוח בנוי לחזור לבייסליין שלו, ולהמשיך במצב נפשי אחר, לא, בטח לא טוב, לא, בהינתן מה שקורה עכשיו, אבל גם לא בסטרס מתמשך. אנחנו לא בנויים לסטרס מתמשך. אז מה בעצם קורה לנו? הקורטיזול הוא סטרואיד. ואנחנו יודעים, ככה זה כבר ידע די רחב, שאנשים כבר יודעים את זה, שסטרואידים לטווח ארוך, הם גורעים לגוף, הם טובים מאוד לטווח קצר, הם עושים כל מיני דברים טובים, אבל אסור להם להישאר בדמנו ברמות גבוהות מהנורמלי לאורך זמן. הם פוגעים, הסטרואידים פוגעים לאורך זמן במערכת החיסונית, בעצמות, בשרירים, בכלי הדם. לגבי הלב שלנו, הלב המשאבה, הלב הפיזיולוגי שלנו, הם גורמים לנזקים גם ישירים דרך עורקי הלב וגם עקיפים דרך השמנה. מבחינה רגשית ותפקודית ומחשבתית קוגניטיבית מה שנקרא, הסטרס שמתווך על ידי הסטרואידים הוא מאוד מצמצם את היכולת המחשבתית שלנו, הוא אומנם מחדד את הדריכות המחשבתית כדי שנוכל להינצל ונוכל להתמקד בבריחה או בהתקפה או באסטרטגיות של הגנה אחרות, הצלה וכדומה, אבל לאחר כמה זמן הוא בעצם חוסם פעולות יותר גבוהות מזה, פעולות של חשיבה, של ארגון, של הגות, של הקשים במובן היותר רחב, של תכנון יותר רחב ויותר לטווח ארוך, של ארגון, של זיכרון, פשוט גורם לירידה קוגניטיבית, ובאמת אנשים מדווחים עכשיו שהם מרגישים טפשת מלחמה, כן? מין ביטוי כזה, זאת אומרת מרגישים מבולבלים, מרגישים פתאום צרי מחשבה, מרגישים שמשתבשות להם המילים, קשיי שליפה של מילים, קשה להם להתארגן, קשה להם לתעדף, קשה להם לעשות דברים שאפילו לקרוא ולהתרכז ולצפות במשהו, קשה לצפות במשהו ככה ארוך ומסובך יותר, מכיוון שהקפסיטי, היכולת של המסוגלות של המוח שלהם מבחינה קוגניטיבית, מבחינה מחשבתית שכלית, פשוט מצטמצמת. זה מה שעושה, מה שעושים סטרואידים ודריכות. אנחנו, אוקיי, אנחנו אומרים, בסדר, אז קלטנו אותך שזה לא טוב, שזה לא מומלץ, אנחנו מבינים, אנחנו לא בחרנו בזה, אנחנו לא רוצים. אז זה קל לך להגיד, את הסטרס צריך לבאר, את הסטרס צריך למגר ולשלוט בו ולצמצם אותו.
נהדר, אבל איך אפשר? ויש את השיר הזה שגם קראתי אותו ממש שנכתב באמת כנראה במלחמה, או ממש סמוך להתחלה של המלחמה ולהתחלה של ההתקפה הזוועתית. גברת בשם פרידה גוזלן אומרת, רק תסבירו לי איך לב עם שני חדרים רגילים, ללא ממד, ללא מרחב מוגן, אמור להכיל את כל השבר הזה. וזה בדיוק מה שאני מתכוונת לומר, שגם לי, שאני מנסה להסביר לכם איך סטרס יכול בכל זאת להיות משהו שאני מצמצמת, או משהו שאני שולטת בו, או משהו שאני תוחמת אותו, גם לי, בעודי אומרת את זה, קשה לי להגיד לכם את זה, כי אני מרגישה שזה מין משהו כזה שאומרים שנוחת עלינו מבחוץ, תפחיתו סטרס, אבל בעצם כשאנחנו בתוך הסיטואציה הזאת, אנחנו מתקשים בזה. בסדר, אנחנו מתקשים בזה, אבל חשוב שלפחות נכיר בזה שהפחתת הסטרס והתמרתו לאנרגיה אחרת היא כן באחריותנו. זאת אומרת, יש לנו את המנדט לזה, יש לנו את הצורך בזה, זה מומלץ, זה אפילו חובה, גם אם אנחנו לא כל כך מצליחים, גם אם אנחנו, יש לנו רגרסיות, אנחנו מצליחים קצת ושוב גולשים לזה ולסירוגין, וזה בא והולך, וזה מתעצם ופוחת, ושוב, לא חשוב, אנחנו יודעים ושמים לנגד עינינו את המטרה להפחית באופן פרו-אקטיבי את הסטרס שלנו, קודם כל, בשביל עצמנו. עכשיו, זה נשמע מאוד אגוצנטרי ומאוד אגואיסטי, מה זאת אומרת קודם כל בשביל עצמנו? אז למה באמת קודם כל בשביל עצמנו? אני מסתכלת, ואנחנו מסתכלים רגע על האירוע שקרה לנו. מה שרב-ממדי באירוע הזה, הוא שזה קרה לנו בכל הרבדים, זאת אומרת, כל אחד הרגיש מוכה וחבול, והרגיש נופל לו הר געש על הראש, צונמי על הראש, קודם כל ברמה של האני, ואחר כך ברמה של המשפחה, אחר כך ברמה של הקהילה, אחר כך ברמה של המדינה, והמעגל הכי נגיד מקיף, זה העם. ובכל מעגל כזה אנחנו מרגישים, הרגשנו שהוקנו, הרגשנו חבולים, הרגשנו בשוק, בכל רובד כזה. אבל בעוד שבהתחלה לפחות, יש קושי גדול להשפיע ולקחת חלק ברגעים הראשונים, בשעות הראשונות, בגורל של העם, המדינה, הקהילה, יש יותר יכולת להשפיע כמובן על המשפחה ועל עצמי, על אני. בזה אנחנו כן יכולים לעשות הרבה, ואנחנו באמת עשינו. כל אחד בדלת עמותיו ניסה קודם כל להתעשת, ואחר כך, תוך כדי שהוא מתעשת, הוא מקרין את ההתעשתות הזאת על סובביו, על משפחתו, על חבריו, על האנשים שהוא היה איתם באותה עת. עכשיו, למה הדבר דומה? תמיד במטוס, כשאנחנו לפני הטיסה, מסבירים לנו שבמקרה חירום אנחנו השתלשלו המסכות החמצן, וגם אם יש לידינו ילדים ואנשים חסרי אונים, חסרי ישע, אנחנו קודם כל נדאג לשים את מסכת החמצן עלינו ולנשום, אחרת לא עשינו כלום. בעצם פספסנו, החמצנו שתי ציפורים, הרגנו שתי ציפורים במכה אחת. אנחנו לא נועיל, לא לנו ולא לזולת. גם פה, ההתעשתות וההתרכזות וההתמקדות בימים הראשונים, היא הייתה אמורה להיות קודם כל בנו, אני לא אומרת שלא בשאר, אבל אם אנחנו לא מספיק מתמקדים ומקדמים את הרווחה שלנו, אנחנו בעצם בעקיפין וממש לא בכוונה ולא במודע פוגעים במשפחה. עכשיו, מה זה אומר להיות, שוב, השאלה היא, אם אני דואג לעצמי, האם אני אגואיסט? לא, אני לא אגואיסט, אני אפילו אלטרואיסט, כי אני דואג לעצמי כדי לדאוג לזולת. זה ממש דאגה אינסטרומנטלית
שבאה לשירות הזולת. זה אני בשירות הזולת. אז היום זה, אני, בהתחלה, כשאיבדנו את האוריינטציה של הזמן, של המרחב, של הזהות, של, של, של המשמעות של להיות אני, של התפקיד אפילו, הדבר הראשון שהיה כדאי לנו לעשות, וכבר עשינו אותו ואנחנו עדיין עושים, זה להתרכז ברגע הזה. היום זה היום, ואני זה אני. אם אני, ככל שאני מצליחה להחזיר לעצמי את תחושת הזהות, הממשות, הקיום שלי, ככה אני אהיה מסוגלת להתקרקע, לעשות גראונדינג יותר מהר, ולהחזיר לאנשים האחרים מסביבי את אותן תחושות שאיבדנו לרגע. וכתב חבר שהוא משורר והוא גם מטפל, הוא הרשה לי לעשות שימוש בשיר שהוא כתב ממש גם בימים האלה, שיר שעוד לא פורסם, הוא נשלח ל... אבל עוד לא פורסם, והוא אומר, פחד היום. אני לא זוכר פחדים קודמים, אבל זוכר את הפחד הזה. הפחד הזה נועד לספר שהיום במלואו לרשותי. שאש וזוועה מסביב טורפות את רוחי ודמי, שכבישי הארץ ריקים, וחילו רעדה וחיל וקינה מזנקים בגופי. הפחד הזה מזכיר לי לנשום, שהיום זה היום, ואני הוא אני. זה נשמע פרדוקסלי, אבל דווקא הפחד, ודווקא הזוועה, ודווקא הבלבול והצער והכאב והכעס, הם אלה שהם כל כך חזקים, והם בעיקר הורגשו בהתחלה בגוף, שעוזרים לי להגדיר את גבולות האני, להרגיש את הרגשות ואת התחושות של האני, ולקרקע את האני עם כל התחושות האלה, דווקא בזכותן, הן מסמלות את גבולות האני, ואני לא מנסה לברוח מהתחושות האלה, אני לא מנסה להכחיש אותן, או לדחות אותן, או לסלק אותן. זה דבר מעניין שקורה, שכשקרה הדבר הזה, והתחלנו להבין את גודל השבר והאסון, אנחנו כן, המוח כן ניסה, או אולי לא ניסה, אבל הוא עשה את זה, לדחות, אני קוראת לזה להדחות, זאת אומרת, לדחות באופן פעיל, את החדשות האלה, את הידיעות האלה, את ההכרה בזה שקרה לנו הדבר הזה. הוא מנסה לדחות את זה גם כי הוא חושש שזה נורא וכבד מנסו, ושהוא לא יעמוד בזה והוא יתמוטט ויתפרק, אבל גם בגלל שעובדתית זה לא נתפס, זה לא נטמע, זה מציף, זה לא מצליח להיקלט ברמה המחשבתית ולתפוס את המקום בתאי המוח, פשוט לא מצליח. בסוף זה כן מקוטלג ומעובד ומקודד לנו לתוך המוח, אבל הרגשות שאנחנו מרגישים הם כאלה שאין לנו כל כך בחירה, הם פשוט מציפים אותנו ונופלים עלינו בעוז, אבל גם כשאנחנו מנסים לדחוק אותם ולהכניס אותם בתוך קפסולה ובתוך מגירה ולסגור אותה, אנחנו יכולים לעשות את זה, ואפילו רצוי לעשות את זה לשעות, לרגעים, לימים, לשינה, אבל כשהם חוזרים ומציפים אותנו, אין טעם וגם לא כדאי להתכחש להם ולדחוק אותם ולטייח אותם. כי הם אלה הם המנופים שדרכם אנחנו כן נצלח את האירוע הזה. דווקא דרך הכאב, דרך הפחד, דרך התסכול, דרך חוסר האונים, דרך תחושת חוסר ההיגיון והממשות, דווקא, והאבל, והייאוש אפילו, כן? שהוא פוקד אותנו מעת לעת, ואת מי לא, דווקא הם יהיו הקואורדינטות שלנו, והסמנים שלנו להתקדמות, לעיבוד, ולהתחלה של התעשתות, ולהתחלה של שיקום. ממש הכרחיים בתור הפלטפורמה של ההתעשתות ושל השיקום, כל הרגשות הקשים האלה. הכרה בפחד היא נורא חשובה. ובכל זאת, ברגע שהתחלנו להתעשת, מה עושים?
האם אנחנו מתחילים לפעול בצורה קהילתית, בצורה התנדבותית, לאסוף את בני המשפחה, להתקשר, לצייד את עצמנו האחרים, לברוח, לנסוע לבסיסים, לנסוע מה אנחנו בכל זאת עושים? איך אנחנו רוצים לעצור את הזוועה הזאת בגופנו, חלקנו? ופה ההתמקמות והאוריינטציה והגראונדינג שאנחנו יכולים לעשות היא הכי חשובה. קודם כל, רגע, hold it, עצור, בואו נתמקד באותו רגע שאנחנו נמצאים בו, באותו מקום שאנחנו נמצאים בו, על הכיסא שאנחנו נמצאים בו, אם אנחנו מסוגלים בכלל לשבת, בבית שאנחנו נמצאים בו, ברחוב שאנחנו נמצאים, עם האנשים שאנחנו נמצאים, הערכת מצב והשתרשות לרגע הזה ולקרקע הזאת שאנחנו אליה, שאנחנו נמצאים בה. וברגע שאנחנו מסוגלים לעשות את הקרקוע הזה, אז אנחנו שמים לב שיש את המעגל של הדברים שאנחנו נמצאים בתוכו, הדברים שהם בשליטה שלי, ויש את כל מה שמחוץ למעגל הזה, שהם לא בשליטתי. הם לא בשליטתי, אני לא נמצאת שם, זה לא בהישג ידי בכלל. אבל מה כן בשליטה שלי? השליטה שלי לדבר אל עצמי דברים חיוביים, לעשות דברים של רגיעה עצמית, ליצור, להתרכז בדברים סביב שקורים, אבל בדברים שחיוניים לי, לצמצם צריכת חדשות, קל וחומר, צריכה של סרטונים, לעשות פעילות גופנית, לצאת קצת ולנשום אוויר, לעשות נשימות, להתמקד בכאן ועכשיו, להכין אוכל ולענות על צרכים של אנשים מסביב שהם קשורים בצרכים הראשוניים שלנו, כמו בית, שינה, שתייה, אכילה, כביסה, מיטה, בישול וכדומה. לא לחשוב על ממש שום דבר מעבר לזה. מה לא בשליטתי? אסונות, החלטות של אחרים, מה שקורה בחדשות, מה שיקרה מחר, מה שאחרים חושבים, מה שיחליטו בממשלה, להציל את כולם, תגובות של אחרים. אלה לא בידיי, בטח לא בשעות ובימים הראשונים, ולכן אין לי בכלל עניין בהם, ואסור לי, אני צריכה להתרחק מהם. כל העניין של הצפייה בסרטונים, יש על זה הרבה פרשנויות ותהיות, למה אנשים עושים את זה, אני חושבת שזה ניסיון להשיג גם איזושהי מעט ידיעה ושליטה בממדי האסון, במה שקורה, בהבנה, להחזיר את תחושת הקוהרנטיות ולהחזיר איזשהו מושג, אבל זה בעצם עושה את ההפך הגמור. חוץ מטראומה ראשונית ומשנית שאנשים חווים, זה מבלבל אותם, זה נכנס להם לסיסטם ולא מניח להם, הם לא באמת יכולים להפסיק לראות את המראות גם אחרי שהם סוגרים את כל אמצעי התקשורת, וזה בטח לא בשליטתנו. לא רק שזה לא בשליטתנו הזוועות, אלא שלא בשליטתנו להפסיק לראות אותם כאמור גם אחרי שהנחנו לזה. עכשיו, תפילת השלווה, שאתם בוודאי מכירים אותה, שכתב אותה קומר שהיה מאוד פעיל, קומר פרוטסטנטי שהיה מאוד פעיל במאבק למען זכויות הפרט, והוא ראה המון דברים שהוא לא יכול היה לשנות, וראה המון המון זוועות, והוא חיבר את התפילה הזאת שהיא כל כך פשוטה, אבל כל כך נכונה גם לנו, היא רלוונטית מתמיד. אלי, תן בי את השלווה לקבל את הדברים שאין ביכולתי לשנותם. תן בי את האומץ לשנות את אשר ביכולתי, ותן לי את התבונה להבחין בין השניים. הדבר הזה של להבחין בין עיקר לטפל, בין מה שהכרחי ללא הכרחי, בין מה שאני עכשיו עושה כדי להחזיר את עצמי, להחזיר אותי לעצמי, ולהחזיר פחות או יותר את בני הבית לעצמם, ולהתרכז בזה ורק בזה, זה כל כך, כל כך, כל כך חשוב. אני לא רציתי להתיר עליכם את סולם הצרכים של מאסלו, שמדבר על ההתפתחות של הצרכים אצל בן אדם,
אבל בכל מקרה זה חשוב לזכור שבתחתית הצרכים שלנו, בצורך הכי בסיסי, הפלטפורמה שעליה נבנים כל הצרכים האנושיים היותר נשגבים, היא ביטחון, היא בית, היא קורת גג, היא משהו לאכול, היא טמפרטורות סבירות, היא היכולת לשמור על ההיגיינה שלי ועל שלמותי. ואחר כך, רק אחר כך, אפשר בכלל להתחיל למצוא פניות לדברים אחרים. למעשה, כשקרה לנו הדבר הזה בשבת, פירמידת הצרכים של מסלו היא התהפכה, כלומר, היה לנו מצד אחד, היה לנו צמיחה והגשמה עוד מקודם, כי הגענו בחיים שלנו פחות או יותר רובנו, מבחינת הגיל, כן, של מנויי שחל, למצב שכבר עשינו הרבה בהגשמה עצמית, וביטחון כלכלי, וביטחון תעסוקתי, וביטחון חברתי אולי, קהילתי, משפחתי, אבל פתאום מה שקרס, זה היסודות של הבית, זה הביטחון שתהיה קורת גג, שתהיה מדינה, שיהיה גוף, שיהיו חיים. פשוט הפירמידה התהפכה, אבל אם אני מתיישבת בבית שלי ומסתכלת כובע חוב ורואה, רגע, זה פה, אנחנו כאן, זה הבית, אלה האנשים, זה הרחוב, זה העץ, פה הגרטל עם הפרחים, פה במקרר יש עדיין את מה שהכנתי אתמול, זה בעצם מחזיר אותנו, הופך בחזרה את פירמידת סולם הצרכים, ומתחיל להחזיר את תחושת הקוהרנטיות, ואת הרצף שלנו למה שהוא היה. צעד צעד. הסטרס, לצערנו, כמו שאמרנו, הוא לא פועל לפי ההזמנה שלנו, הוא פועל בעצם, פחות או יותר, בקצב שלו ובמהלך שלו, למרות שאנחנו כן יכולים לזרז אותו ויכולים לצמצם אותו ולמנן אותו ולמתן אותו. אז איך אנחנו יכולים לעשות את זה? כל הרשת מלאה בעצם בסרטונים והמלצות של איך להרגיע את עצמי, איך לנשום, איך לעשות הפוגות, איך לדאוג לשינה, איך לדאוג לפעילות הגופנית, זה נכון. ואני לא אחדש לכם בזה, אני לא יכולה להמציא באמת את הגלגל, מה גם שבאמת איפה שאתם לא תכתבו ברשת את המילה חרדה, סטרס וטראומה ופחד ומצוקה, אתם תמצאו באמת הרבה מאוד רעיונות. אני רק אזכיר לכם ש אפילו לשבת עם כוס ספל שתייה חמה, להחזיק אותו ככה בשתי הידיים ולקרב אותו ולשאוף את העדים הריחניים שלו וללגום לאט לאט ולחשוב מחשבות הכי שטחיות בין לגימה ללגימה, אפילו זה כבר עושה לנו גראונדינג. לשבת ולבהות בחפצים בבית שאני מכירה, שאני אוהבת, שמזכירות לי תקופות קודמות שהיו לפני האסון ויחזרו להיות, להזכיר לעצמי שמה שהיה בכל זאת יחזור, ללכת ברחוב אם אני חייבת ללכת ולעשות דברים ולצאת, למנות את כל העצמים והחפצים שנראים לי בטוחים וקבועים ולא מסוכנים, ללטף אנשים, ללטף חיות מחמד, לעשות קצת את הגב של מי שיושב לידי, לקבל איזשהו עיסוי, לשתות הרבה מים, להתרכז בעבודות הכי הכי בנאליות שאני צריכה לעשות, אם זה עבודה קטנה במחשב, אם זה לפנות כלים מהמדיח, אם זה לתלות את הכביסה, אם זה להשרות לא יודעת מה אורז במים למחר, ממש דברים מכניים, רפטטיביים, חוזרים, שגרתיים, עד כדי מדיטטיביים הייתי אומרת, כי זה מכניס את המוח חזרה למצב שבו הקורטיקוסטרואידים, הקורטיזול, יורד חזרה לבייסליין שלו, הוא יורד לרמת הנורמה. למתקדמים, מי שכבר ממש מתחיל להרגיש יותר טוב, אז מתיחות, טאי צ'י, תרגילי כוח, שחייה, יוגה, דברים, אפילו ביוטיוב להסתכל, לעשות תרגיל אחד ביום, שני תרגילים ביום,
זאת התחלה, זה הרבה. בגדי חורף קיץ, כל מיני דברים שאמרתי, אני אעשה אותם רק כשאני אצא לפנסיה, או טוב טוב נו, אני אעשה את זה, זה יום, יום אחד, לעלות לאיזה, להיכנס לאיזה מחסן קטן וטיפה לסדר אותו. הדברים האלה הם פשוט מבורכים. אנחנו אמורים לעשות אותם ממש עם מינימום של חשיבה, וזה בסדר. מותר לנו לא לחשוב על זה, מותר לנו לשכוח את זה, מותר לנו להתעלם מזה, זה חוקי וזה אפילו חיוני. אז אם אנחנו מדברים עוד פעם בככה, אבל בקצרה, על האדרנלין ועל בעיקר על הקורטיזול, יש לנו אפשרות, ותתפלאו, מה שגילו זה שלא רק הביוכימיה קובעת את המחשבות והרגשות, אלא זה דו סיטרי, גם המחשבות והרגשות קובעים את הביוכימיה של הגוף, ואז אנחנו יכולים לעשות כל מיני דברים כדי להעלות את רמת הדופמין בגוף, האוקסיטוצין בגוף, הסרוטונין והאנדורפין, שזה נוירוטרנסמיטרים, זאת אומרת זה מוליכי עצב, שנותנים לנו תחושות של נורמליות, של הנאה, של ביתיות, של קשר, של דברים שמוכרים לנו, דברים שבאמת יכולים לשנות את כל הביוכימיה שלנו. אנחנו לא חושבים שאנחנו יכולים לשנות את המוח, אבל אנחנו כן יכולים לשנות את המוח. המוח שלנו הוא במידה רבה לפקודתנו, עד כמה שנראה לכם שקשה לאלף אותו לפעמים, אבל הוא כן, הוא כן עושה, והוא כן מאוד סוגסטיבי, הוא כן מוכן לעשות, הוא נתון למניפולציות שלנו, אנחנו יכולים לעשות עליו מניפולציות בקלות, אבל מניפולציות כמובן במובן הישר והטוב של המילה. למשל, לשים ביוטיוב פלייליסט או בספוטיפיי שאנחנו אוהבים ושהוא מתקופות טובות, לחבק ילדים שזה לאוקסיטוצין, לאכול שוקולד שזה שוב לדופמין, סרוטונין, לדאוג לשינה שלנו, לטייל בחוץ, לספוג שמש. יש המון דברים שאנחנו יכולים לעשות שממש מאזנים את הרמות של הדופמין, האוקסיטוצין, האנדורפינים והסרוטונין בגוף. הדברים שמאזנים לנו את לא רק את הרגשות, אלא גם את המחשבות. זאת אומרת, הפרספקטיבה של מה שקרה, היא ממש שנראה לנו היום ונורא ולפעמים חסר תקנה, מה שזה כמובן לא, היא בהחלט משתנה כאשר אנחנו משחקים עם הנוירוטרנסמיטרים שלנו. אנחנו יכולים לעשות שינויים במשך היום, בסדר היום שלנו, ככה שיהיה לנו מספיק זמן לרקוד, שיהיה לנו מספיק זמן ללכת ולפגוש חברים, או חברה או חבר בכל זאת, זמן לקרוא משהו, זמן לסרוג או לעשות משהו כזה, שעושה לנו טוב, שעשה לנו טוב גם לפני כן. אנחנו יכולים, ברגע שאנחנו מרגישים יותר טוב, אז אנחנו רוצים בעצם לעשות בכל זאת משהו בשביל הזולת. איך אנחנו יכולים לעשות משהו בשביל הזולת? קודם כל, לגבי, נורא חשוב לי להגיד משהו על הסרטונים. ברגע שאנחנו פוגשים אנשים אחרים, אני כמעט כל הזמן ראיתי שאנחנו נוטים לדבר על הנוראיות של הדבר הזה. אין צורך לדבר על זה, זה אנשים יכולים להימנע מלשוחח על זה. לא לדבר על הזוועות באופן ישיר, ובטח לא על הסרטונים, כמובן לא לראות אותם, לא לצפות בהם, אבל מי שכבר טעה ונפל לזה, ממש לא כדאי לו לדבר על זה, אבל כן יכול להתמיר את רגשות הזוועה והכאב והאימה לדיבור, על השוק, על הפחד, על החוסר אנושיות. לא צריך תיאורים פלסטיים בשביל להזכיר את זה, בשביל לדבר על זה. כתב פסיכולוג רפואי שאני מכירה, שהוא מומחה בפסיכולוגיה של הלב, הוא כתב הוא שלח לי את השיר מנשם רופא, מנשם, לא מרשם, אלא מנשם.
גילו אצלי סתימה בזרימת הדם לנפש, ככל הנראה על רקע צריכה מוגברת של מצוקות עכשיו. עכשיו, כך הסביר לי הרופא, הצטבר לך כל כך הרבה כאב, ואין מעבר של תקווה. רגע, תדליק, הנה עכשיו. בסדר? רואים? תדליק את המצלמה, רק לא רואים אותך. כן, החשמל חוזר כאן. עכשיו בסדר? המצלמה עוד לא דלוקה, את צריכה ללחוץ למטה. אוקיי, הנה. כן. הייתה פה הפסקת חשמל והכל נפל. פשוט הכל נפל, אני מתנצלת. אז אמרנו, אנחנו חוזרים על העניין הזה של, של לא לדבר על הדברים, אלא יותר לדבר על הרגשות, לא לדבר על העובדות, כי הרבה מהם אנחנו סותרות, והם לא בהכרח, לא בהכרח אלה שמקדמות אותנו, מוסיפות לנו לבריאות ולחוסן, אלא באמת כן אפשר לדבר על הפחד שלי, על הכאב שלי, על, על חוסר האמון שלי, על התסכול שלי, על הכעס שלי, על על ערעור, על חוסר האונים, על ערעור תחושת הביטחון ועל ערעור התחושה של ההמשכיות ושל ושל החוסן של ה, של המדינה, של של מה שקרה. אפשר להחליף דעות ו, ותחושות ומחשבות והשגות, אבל ואפשר לדבר עליהם במלוא החומרה, לא צריך לצנזר, אנחנו חברה חופשית, אבל לא להתפלש בתוך התיאורים הפלסטיים, כי זה באמת ממש פוגע בבריאות הלב. באמת ממש פוגע בבריאות הלב.
יש דבר נוסף שמאוד חשוב, היה לי חשוב לדבר עליו לפני העניין הזה של איך כן לסייע לזולת, אם לא לדבר על, על הדברים, בוודאי לא הקשים, אבל גם איך, על מה כן לדבר. אז קודם כל, אדם שנמצא ממש במצוקה ולא מצליח מישהו מהמשפחה או מישהו מהחברים או שכנים, אדם שבסביבתנו הקרובה ולא מצליח לחזור לתחושת הקוהרנטיות ולא מצליח להשפיע בשום צורה על רמת הקורטיזול של עצמו ולא מצליח לעבור לסדר היום כמעט בכלל, ממש חשוב בעיקר להיות לידו. להיות איתו, אנחנו לא צריכים להגיד לו הרבה, אנחנו לא צריכים להיות חכמים, או אין דבר נכון שאנחנו יכולים להגיד, או לא נכון שאנחנו יכולים להגיד. הדבר הלא נכון היחיד שאמרתי לכם שקיים, זה לדבר על על הזוועות. אבל מעבר לזה, אין נכון ולא נכון, בתנאי שאני נמצאת לידו, שאני נוגעת בו ככל שהוא מסכים, ככל שהוא יכול, ככל שהוא מתאים, נגיעה של הנכחות, של נוכחות, שאני מדגישה את המחויבות שלי להיות לידו ולדאוג לזה שעד שהוא לא נרגע ועד שהוא לא חוזר לעצמו ועד שהוא לא מצליח להחזיר את האוריינטציה ואת תחושת היציבות, אני לא הולכת מכאן, ואם אני נאלצת ללכת אני משאירה במקומי איתו מישהו מהימן לא פחות. מעודדת אותו לעשות פעילויות יחד איתי, את אותן פעילויות שגרתיות ומונוטוניות ואפילו משעממות ומכניות ומדיטטיביות שאנחנו עושים עכשיו ככה בבית ובחוץ, מעבר למקומות העבודה שאליהם מתחילים לחזור לאט לאט, פשוט לשדל אותו להצטרף אליי, לעשות יחד איתי, זה לא משנה אם זה לקפל כביסה, או שזה לגהץ, או שזה לבחור תמונות לאלבום, או שזה להכין איזושהי הרצאה, זה כל דבר כזה שישב לידי ויעשה כמיטב יכולתו, ואם לא, שפשוט לשבת ביחד. לגבי אנשים שרוצים להבנות בראש שלהם את רצף האירועים, והבלבול לא מאפשר להם את זה. אנחנו יושבים איתם ומדברים על איך נודע, מה הוא חשב, מה הוא הרגיש, מה לדעתו יעזור לו, מה לדעתו במשברים קודמים כן קידם אותו, איך הוא חושב שהוא יעביר את השעות הבאות, מה הוא רוצה לעשות מחר, מה כדאי לנו לעשות מחר, ממש להחזיר לאנשים את רצף הזמן. אנחנו רוצים עוד דבר לעשות, אנחנו רוצים, אני רוצה להגיד מילה אחת על העניין של ילדים. ילדים שכמובן הם חלק מהעניין ונמצאים בדרך כלל באיזושהי צורה סביבנו, גם הם אי אפשר לחסוך מהם את לגמרי את קורתנו. אנחנו לא יכולים, או את מה שקורה. אנחנו לא יכולים ללחוש וללכת על קצות אצבעות ולדבר בקודים ובמימיקה ולנסות לצנזר מהם לגמרי. זה עוד יותר מלחיץ אותם. אנחנו כן יכולים להגיד להם את הדברים בשפה שהם מבינים ובצורה שהם יכולים להכיל, כשאנחנו מחזירים להם את תחושת הקוהרנטיות בזה, שבסופו של דבר הסכנה הגדולה היא הייתה ביום שבת, ואחר כך הצבא, העם, הרבה אנשים טובים, הרבה יוזמות, הרבה התארגנויות, מתחילים להחזיר את הסדר ואת הביטחון, וכל אחד עושה מה שהוא יכול. שואלים את הילד, מה אתה יכול לעשות? מה אתה רוצה לעשות יחד איתי? כדי שנוכל לעזור לכולם. ילדים נורא נורא רוצים להרגיש שהם חלק מהעשייה הכוללת, הם רוצים ויכולים לעשות דברים ביחד איתנו, ובאמת התחושה שלהם שהם עושים משהו, מפיגה גם אצלם את המחשבות והרגשות הקשים והמסויטים שעלולים להיכנס לתוך הוואקום שנוצר גם אצלם. ברגע שאנחנו מקרימים להם, שאנחנו החזרנו לעצמנו את עצמנו, ושהבית חוזר לתפקד פחות או יותר כמקודם, גם הם מרגישים שהחיים לא, שהשמיים לא נפלו, שהדברים הם בשליטה,
שהרצף נשמר, שאנחנו נמשיך, שלא קרה אסון, ושאנחנו מבוגרים עדיין כן יכולים ועושים רגע רגע שעה שעה הכל כדי לספק להם את העולם הבטוח שמגיע להם, ושאנחנו גם נצליח בזה. ההסתכלות של כל אחד היא שונה. אם אני מסתכלת על השקף הזה, יכול להיות שאני אראה בו משהו קשה. יכול להיות שאני אראה בו משהו נפלא. יכול להיות שמישהו יראה בו את התוהו ובוהו, והרוח מנשבת על פני הים, וזה יעשה לו אסוציאציה עם כאוס, ועם עצב, ועם סוף, ועם תחושות של... אין, למעשה משהו אפוקליפטי, משהו של סוף העולם. אבל לכל דבר כזה, לכל השלכה כזאת, יש אלטרנטיבה. ופה אנחנו צריכים לגייס את, יכולים לגייס את הדיבור העצמי שלנו, ולהגיד לנו, רגע, יש פה שקיעה נהדרת, יש פה אופק, יש פה שמש שאומנם היא מתחילה לשקוע, אבל היא תחזור מחר. יש פה כישרון מאוד גדול של מישהו שצילם את זה. יש, אגב, מישהו צילם את זה ממש עכשיו במלחמה, הוא כל הזמן הולך ומצלם את השמש ואת הים ואת השמיים באותה זווית, רק בשעות שונות, ועושה עליהם קצת מניפולציות אומנותיות. וזה בעצם מסמל את זה שהשמיים לא נפלו, ושאנחנו ממשיכים במה שהיה אולי לא הוא שיהיה, אבל יש כאן את ההבטחה ליום חדש ולהרגשות ופעולות ותקוות חדשות. אני רוצה להסתכל על השקף הזה ולא להשליך עליו את הייאוש שלי, את העצב שלי העמוק, את היגון, את השכול, את האבל. אני רוצה להשליך עליו את העתיד, את הצמיחה, את היום החדש, את האומנות של מי שצילם את זה, את גרמי השמיים שהם כן באים לטובתנו ומאירים עלינו כל יום מחדש. כל מחשבה שלילית שיש לי, אני יכולה לתת לה קונטרה אם אני רק בוחרת בזה. אנחנו ככה מתקרבים לסיום, ויש גם מנטרות שאנשים מאמצים לעצמם. אנשים אומרים לעצמם דברים בנאליים, אבל בתקופה הזאת אין משהו בנאלי. שום דבר לא בנאלי, כי שום דבר לא מובן מאליו, כי הדברים המובנים מעליהם ביותר קרו, פתאום קרסו. אז מסתבר שאין משהו שהוא מובן מאליו. אנשים אומרים, השמיים לא נפלו. אנשים אומרים, לא אלמן ישראל. אנשים אומרים, אני כאן, אתם כאן, אנחנו כאן. יש לנו כאן עוצמה מדהימה של אנשים שרקמו וגייסו ממש מדינה אלטרנטיבית, עם אלטרנטיבי למה שהיה לפני כן. אנשים מתבדחים ואומרים, מה שלא תפקד בממסד, בנה אותו העם, והממסד רק שלא יפריע לנו. וזה דבר נפלא שקרה, זה ממש נס שקרה. וכשאני חושבת באמת על כל האנשים שאיבדנו ונאבד, ואני אומרת לעצמי, לא אלמן ישראל, ואני רואה איך התושייה של האנשים כאן בנתה, יזמויות ומפעלים ותעשיות שלמות של נתינה, של שיקום, של בנייה מחדש, של קליטה, זה פשוט משנה את כל התפיסה של ההרס והחורבן שהייתה בימים הראשונים. כי כבר עכשיו, בצורה כל כך מהירה, מתוך ההרס והחורבן הזה, צמחו פה ישויות, ויוזמות שישנו את פני החברה הישראלית, אי אפשר למחוק אותם, אי אפשר ללכת אחורה, הם ישנו את פני החברה הישראלית בצורה שיכולה רק לדעתי להצעיד אותה קדימה, לסגת מכל היוזמות וההברקות והגיוס והתרומות והיחסים שנוצרו פה, זה כבר לא יקרה, כלומר, קרה פה תקדים אנושי, חברתי, קהילתי, שאני לא חושבת שנראה אי פעם באף מדינה. אולי אני טועה, אולי אני לא יודעת מספיק היסטוריה,
אבל זה לדעתי משהו חסר תקדים, ועל זה עוד יכתב המון, יחקר המון, יעשו על זה הרבה סרטים ותוכניות. אני רוצה להגיד לכם, היום יום ראשון, וזה שבוע, אני לא רוצה לטייח ולהבטיח, או אפילו לנחש שזה יהיה שבוע טוב, כי אנחנו לא נאיבים, אנחנו יודעים שיש, יכול להיות, אנחנו באיזשהו צומת דרכים, ויכול להיות מפנה מסוכן, ששוב, כמו במעגל הפנימי והחיצוני, הוא כנראה לא תלוי בנו, החלטה של כן או לא להרחיב את המלחמה, לאיזה חזיתות כן, לאיזה חזיתות לא, אנחנו לא יודעים. מה שבטוח הוא שאנחנו לא במצב של שבת, משום בחינה, משום בחינה. ולכן אני רוצה לאחל לכולנו שבוע של תקווה, גם אם יקרו דברים קשים, הם לא יהיו קשים מנסו, כי אנחנו מתחילים את זה אחרת עכשיו, ואנחנו מגייסים משאב שביום שבת לא היה לנו אותו, כי הכל קרס וכי קרסה תחושת הקוהרנטיות. ברגע שחוזרת התקווה והקוהרנטיות, אנחנו נמצאים במקום אחר, בעמדה אחרת, לעמוד בכל מה שיגיע, אם יגיע. אני ממש כן אשמח להעביר את המצגת, ואני חושבת שהיא תהיה באתר. אנשים שואלים לגבי ההקלטה, אז כנראה שכן, אני חושבת שכן, ואני מאוד אשמח אם יש אנשים שירצו לשאול שאלות. המצגת הזאת, יש בה עוד שקפים שלא יכולתי מפאת הזמן להראות אותה, אבל אני מאוד מאוד מקווה שהיא תהיה זמינה לכם, ושאפשר יהיה לעיין בה בתשומת לב, לאט לאט, ולהשתמש בה בכל ימי המלחמה וגם אחריהם. אני בודקת מאיה אם יש שאלות. כן, השקף של דופמין ואוקסיטוצין, תכף אני מחזיר אותו, ואם יש שאלות בכל זאת שאתם רוצים לכתוב בצ'אט עכשיו, זה בהחלט אפשרי. אוקיי, אנשים רוצים, באתר של שחל, אוקיי, בסדר, אני רוצה להראות עוד פעם את השקף של, קצת אצמצם את זה, של האוקסיטוצין, ושל הנוירוטרנסמיטרים האחרים. הנה. דופמין, למשל, מה מעודד דופמין? הקשבה למוסיקה, שינה טובה, אוכל מאוד טעים, או אוכל לפחות עשיר ועם כל אבות המזון, ירקות ופירות טריים, דגנים, קטניות, מקלחת חמה וטובה, אפילו אמבטיה עם שמנים ארומטיים אחרים, אוקסיטוצין, נותנים חיבוק, רוקדים, מחמאה, נותנים ומקבלים, ללטף בעלי חיים, להחזיק למישהו את היד, עיסוי, אנדורפינים, רגע של צחוק, רגע של בכי, גם בזמן הבכי אנחנו משחררים אנדורפינים בהחלט. אנשים חוטפים התקפי צחוק וזה בסדר, זה מותר, זה חוקי, זה מומלץ, זה לא בא על חשבון אף אחד, זה לא אומר שאתם לא מזדהים, זה לא אומר ששכחנו, זה לא אומר שלא אכפת לנו, זה לא אומר שאנחנו מפקירים את השבועים, זה לא אומר שאנחנו שוכחים לרגע את ההרוגים והפצועים והטראומטיים, זה פשוט לא אומר, להפך זה נותן לנו עוד סוללה, עוד כוח, עוד דלק להמשיך לעזור להם, להמון המון זמן, כי אנחנו נצטרך לעזור להם עוד חודשים אם לא שנים, אז אם אנחנו לא נצחק ולא נבכה, תיגמר לנו הסוללה. לגבי סרוטונין, שהוא גם נוירוטרנסמיטר מאוד חשוב, לטייל בחוץ, להיות בשמש, לדמיין משהו משמח, כמו הסמכות שיהיו בכל זאת כשתיגמר המלחמה, או התינוק שיוולד למישהי שאנחנו מכירים שהיא בהיריון, להכין את הלוז שלי למחר, לתרגל נשימות, לסיים מטלה, להתקשר למישהו ולשאול אותו, אם הוא צריך משהו ואז באמת לנסוע ולהביא לו את הדבר הזה.
כל הדברים האלה, וזה כמובן, אתם תראו את זה גם באתר, מאוד, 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 מאוד דואגים לקוקטייל הביוכימי שלנו במוח, ממש קוקטייל ביוכימי. רוצה לראות אם יש משהו שממש היה חשוב, כן, אני רוצה לבקש מכם שאתם תסתכלו רק על תמונות כאלה, רק על תמונות כאלה. תמונה כזאת, שאולי כרגע אתם לא רואים אותה כך טוב, אבל כשאתם תוכלו לראות את המצגת או את הוובינר באתר, חיילים, מתנדבים, אנשים שמבשלים בהמון מקומות ומעבירים את זה הלאה, תרומות ענקיות שמקבלים, חמלים שנפתחים, אנשים שם צוחקים, שרים, בוכים, אלה תמונות להסתכל עליהם. אני מסוגלת להסתכל על הדברים האלה כל היום, ואני ממש נטענת מזה, אני ממש מסתכלת על זה רגע לפני שאני הולכת לישון, כי האנשים האלה הם העם שלנו, הם האנשים שלנו, הם כל הזמן פה, והם קמים כל יום להתנדב, וממשיכים עם זה. אלה, יש עוד המון תמונות ברשת, או המון תמונות מאוחסנות באינטרנט, של בני אדם למען בני אדם. כי מה שקרה לנו זה שאיבדנו במידה רבה את האמון באנושיות. בגלל שאם בני אנוש יכולים לעשות את זה, אז מה יש עוד לצפות מבני אנוש? אבל דווקא התמונות האלה, הן מוחקות לאט לאט, הן כן מוחקות לאט לאט את התמונות הטראומטיות מהמוח, והן שוטלות שם ונוטעות שם תמונות חדשות. אז כדאי לבחור כאלה, ואפילו להריץ אותם במחשב שלנו, בצורה סדרתית, כדי שכל היום כשהמבט שלנו נתקל במשהו, הוא לא יתקל בחדשות, הוא לא יתקל בכתב הזה ובפרשן הזה ובבטיל הזה, אלא הוא יתקל בחבר'ה הישראלים הטובים, ואגב, ישראלים בארץ ובחול, שעושים, את אותה תמונה גם רואים בהתארגנויות באירופה ובלוס אנג'לס ובקנדה, פשוט שמתאספים ועושים, ומיטיבים אחד עם השני. יכולה להיות לנו, אגב, לסיום גם רגרסיה, ואנחנו צריכים לקבל את זה כמשהו טבעי, כי שיקום הוא לא תהליך לינארי, שיקום הוא תהליך שיש בו המון רגרסיות והוא מזגזג, קדימה, אחורה, ימינה, שמאלה, רגרסיות זה דבר שהוא חשוב לשיקום, כי הוא גורם לי לחזור על תהליך ההשבה של הקוהרנטיות שוב. הנה משהו שגם חברה שלחה לי, אבולוציה של יום, הרי כל יום אצלנו מתחיל בבוקר מרמה נורא נמוכה של מוטיבציה ומצב רוח, אנחנו מתעוררים ונזכרים במה שקרה, אנחנו ממש רוצים לחסות את הראש שוב בשמיכה ולהיעלם. אז כל האנשים מתארים את האבולוציה של היום, איך שהוא מתחיל. קמה בבוקר דיכאון, לא מאמינה שזה לא היה חלום. צהריים תפקודית ועייפה. אחר הצהריים יש איזו התרוממות רוח. אין עלינו. עם ישראל חי, ננצח את הבני האלה. אני יוצאת קצת. ערב, חדשות ברבק ואזעקות לקינוח. לילה, פחד, אימה, תעוקה, רצון לקחת מזוודה ולעוף מכאן. תרחישים שחורים של החיים. הם יביסו אותנו, הנה דופקים בדלת, אני לא ישנה. ושוב, בוקר. זה באמת להמציא את עצמנו ואת תחושת הקוהרנטיות שלנו מחדש בכל יום, ולדעת שרגרסיות היו ויהיו, זה חלק מהעניין. לא להיבהל מהם, לקבל אותם באמת באופן טבעי. ושוב שיהיה לכולנו שבוע של תקווה, ותודה רבה. אני רואה שאליהו שלח מה לגבי עזרה, ביחד עם כל זה, בתרופה לרגיעה רק כדי להתחיל, אז היות שאני לא רופאה, ואסור לי לדבר על תרופות, אסור לי להתייחס לשאלה הזאת, זה כמובן מעודד את כל אחד שמרגיש שהחרדה והמצוקה לא עוזבים אותו ולא מרפים, והוא לא מצליח להחזיר לעצמו את הרמות הבסיסיות של well-being, של שלווה ופעילות ו... איזושהי תקווה, כן לפנות לייעוץ פסיכולוגי ולייעוץ רפואי, ולו כדי לישון שנת לילה סדירה, כי זה ממש קריטי גם כן להתעשתות שלנו.
אז תודה רבה לכולכם, ושנתראה רק בטוב.